כשהייתי ילדה בחברת הילדים בקיבוץ שובל, היא סרגה לי סוודר ורוד שהיה כל כך כבד שלא יכולתי ללבוש אותו, אבל היא התאמצה מאוד וסרגה לי סוודר, כי כך עשו כל האימהות האחרות בכיתה שלי. ואם סרגת סוודר לבת שלך, סימן שהיית אימא טובה. היו שנים בילדותי שהייתה מכינה כל שבוע עוגה, מאותה הסיבה, כדי להיות אימא טובה. 3 עוגות היא ידעה: שושני שמרים עם שוקולד, עוגת ביסקוויטים משולשת קרה עם גבינה מתוקה עטופה בשוקולד חם, ועוגת תפוזים עם קרם שוקולד. זה היה טעים מאוד. ליד העוגה היא תמיד הייתה אומרת שעדיף לקרוא ספרים ולכתוב שירים. היו דברים שלא התרחשו בינינו, זה היה מה שיכול היה להיות. אני חושבת כמה עוול חוותה בחייה בקיבוץ שובל, שסגד לבגדי עבודה כחולים וזלזל ורמס משוררים וסופרים. ולמרות זאת, היא, שהייתה לוחמת, לא ויתרה, ומצאה דרכים ומקום להיות מי שהייתה, משוררת וסופרת, ושילמה על מי שהייתה מחיר עצום. אני זוכרת, כשהיינו בדיטרויט בשנות ה-60 של המאה הקודמת, הייתה כותבת ומבשלת. בלינצ'ס עם גבינה מתוקה וכבד עוף עם בצל מטוגן, ועוף עם בצל מטוגן ודבש ותפוח עץ. העיקר שיהיה בצל מטוגן ודבש, כי בכל זאת אנחנו מפולניה. היא ממש לא הייתה בשלנית, העדיפה לכתוב ובישלה למרות זאת. אני רוצה רגע ברשותכם לפתוח סוגריים. ליבי עם הנשים הצעירות והפחות צעירות במשפחה שלי, בארץ ובעולם כולו, שלמרות השיפור העצום במעמד הנשים, עדיין הן אלו שתמיד חייבות לבשל ולחבס ולהיות אחראיות על משק הבית ועל הילדים, למצוא פתרון לילדים חולים, לילדים בריאים, להיות אחראיות על קשרי חוץ, להיות סבתות מתייצבות, גם כשהן רוצות לממש דברים אחרים שלהן המבקשים ביטוי, כשהן ממשיכות לחלום גם חלומות אחרים, והעולם עדיין לא נותן פתרון, אבל זה היה בסוגריים. נחזור לאמא. באחד הביקורים אמרה לי, אני מתעוררת בבוקר, מדליקה רדיו כדי לדעת איפה אני חיה, מבינה שאני חיה בפח אשפה, ומעבירה לכל המוזיקה.